אתה עושה כשאתה קם בבוקר? את אותה דבר אבל לאט אתה רואה כשאתה קם בבוקר. אנחנו מדברים על בית ספר דגניה, זה בעצם אנחנו אומרים שהוא לא רק בית ספר, הוא גם משפחה. אנחנו יום חינוך ארוך, הילדים נמצאים פה הרבה שעות איתנו בבית הספר, ואנחנו הצוות, כולנו מחויבים למען הילדים ובשביל הילדים, להביא אותם למקום הכי מעולה והכי מצוין וביכולות הכי גבוהות. אתה מרגיש בחוץ לבד שלה. מעבדת בית הספר, מרכז המדעי והטכנולוגי, הוא למעשה בא ומדבר על כל הדברים הטכנולוגיים והמדעיים החדשים ביותר. זהו חדר שיוצר את המרחב ואת התנאים האופטימליים ביותר ללמידה, לחקר. ציפור הנפש עומדת על רגל אחת. ספר טוב? איך קוראים לסיפור? ספר יפה הנרטיב של בית הספר הוא סביב ספרים, ואנחנו מפעילים פרויקט שנקרא קוראים ילדים בעולם. כלומר, המון ספרים, לא רק ספרי קריאה, גם ספרים, ספרי עיון, יש שם גם כמובן את המחשב, את כל מה שצריך כדי להביא את הילד להיות אדם קורא. כל הנושא של הספרים מיועד לא רק לילדים, גם להורים. יש לנו מועדון קוראים. ההורים פעילים יחד עם הילדים בנושא של הקריאה ואהבת הקריאה.
ותות גינה. אני אוהבת ימי הולדת ושקיות עם דברים טובים, ואת השמש ואת הירח וגם כמה כוכבים. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. יופי, כל הכבוד. כל הכבוד, נויה. כל הכבוד, אופק, הציון הכי גבוה בכיתה. קיבלתי 100. גניה מאוד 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 משתבחים ברמת ההישגים של הילדים שלנו. כשאני אומרת הילדים שלנו זה לא סתם. צוות הלימודים מחויב, יש לנו צוות מקצועי מצוין, כאשר ההישגים הלימודיים, ואני אומרת את זה בגאווה רבה ביותר, הם ברמה של עשירון עליון במדינת ישראל. אני מאוד גאה בילדים ובצוות הלימודי, ובכלל בתוצר של בית ספר גניה, שההישגים הלימודיים הגבוהים ביותר.